סרטון קצר על הפקת מיצג מולטימדיה. דבר ראשון, תזמינו את הספקים לפגישה במקום האירוע. את הבמה, את איש הוידאו, את איש הלייזר, את איש התאורה, תזמינו גם את האומנים שהשתתפו במיצג. בפגישה תסבירו על האירוע ועל הרצונות של הלקוח, ואז תנו למשתתפים להעלות את הרעיונות שלהם. תקשיבו לרעיונות הכי פרועים ולפנטזיות הכי גדולות של הספקים שלכם. לבטח, לבמה יש את הרעיונות שלו, גם אתם וגם הבמאי עשיתם כמה אירועים בעבר. יחד עם זאת, גם הספקים שלכם היו בכמה אירועים. הם גם היו באירועים של מפיקים אחרים, באירועים של במאים אחרים. ובנוסף לכך, גם לספקים יש חלומות שהם רוצים להגשים, וכשהאירוע מעניין את הספקים, הם יירתמו רגשית להצלחת האירוע. עכשיו שיש לכם את כל הרעיונות, תחליטו מה יהיה במיצג בהתאם למסגרת התקציבית, והבמאי יוכל לתכנן את המיצג בהתאם לכלים העומדים לרשותו. אני רוצה לשים את הדגש על ההבדל בין פגישה ראשונית של סיעור מוחות, לבין פגישת ספקים של לפני אירוע. בפגישה הראשונה תוכלו להעלות את רמת המיצג שלכם ולהביא לידי ביטוי את היכולות של הספקים שלכם, מבלי להעלות את התקציב. פגישת ספקים של כמה חשמל צריך והיכן נמקם את הציוד, זה עניין טכני. אין כאן מקום ליצירתיות, התקציב כבר סגור, ואין פתיחות לרעיונות חדשים. בתקווה לשיתוף פעולה פורה. תתקשרו, יש לי תשובות לשאלות שלכם. הייעוץ חינם.